האבן ביתנו כאן צר כל המשפחות שרות היום יחדיו חלוצים היינו בשטח החשוף הפרחנו ובנינו ישוב אחר ישוב ביום הזה הרובע כדגל התנוסס בפניו תקוב הנפיר ונתכנס על קהילה כזאת נאמר בלשון רבים זאת ראות המכבים אוי שהוא רוצה לקחת את האוכל שלכם אתה לא עושה טעימות? אני כבר טעמתי, נראה לך שלא טעמתי? אני הראשון וטעמתי בנחת אירועי הרובע, אנחנו עשינו ימיים של ספורט, היום זה משחקי כדור, מחר ליווט ורכיבה על אופניים. בטח אנשים יצטרפו תוך כדי, בין שישי לשבת, אין יותר טוב מספורט, כל אחד במשחקי הספורט שלו. אז מבחינתנו חנן, להתחיל, ואני רוצה לראות פה מדליות באוויר.
נעשה מסלול שתופר ככה בצורה מאוד נחמדה את מכבים רעות. בסוף המצטבר מגיעים ל-17 קילומטר. זה זמן הרוח, זמן הנשמה, זמן תרבות. ובקהילה יוצרת ומשפיעה כמו שלנו, בה היצירה היא חלק מההוויה האישית והקהילתית, מובן וברור לנו שעושים תערוכת אומנים. התערוכה הזאת תהיה הראשונה, שאחריה תבואנה רבות אחרות במה שנראה שיכול להיות בית לאומנות ותרבות עבור מכבים ורעות. אנחנו כבר גדולים ובוגרים, אבל הרוח החלוצית של השנים הראשונות עדיין מפעמת בנו. כוחנו לא רק במותנינו, אלא גם ברוח היצירתיות המפעמת בנו, הנותנת לטעם ואת הנופך לחיים כאן בין ההרים במזרח והים במערב. 3 חודשים של עשייה התנדבותית מרתקת ומלאת עניין חלפו, אך אני חשה שהמלאכה לא תמה. התערוכה המוצגת כאן הינה פתיח לתערוכות נוספות, ואין צורך לחכות עד לעשור הבא. עתיד, הולכים לבנות את בית העירייה, בתוך בית העירייה אנחנו נייצר מקום לגלריה מסודר לאומנים שלנו עם כל מה שצריך. יחד עם זאת, עד אז אנחנו נשתמש גם במקום המדהים הזה ובעוד הרבה מקומות כדי לתת בית לאומנים. Show you the stars.
caught in the dark of the sea. I long to speak of my love, but you don't come to me. So I go on asking if maybe one day you'll care. I tell my sad little dreams to the soft evening air. I am quite hopeless, it seems. Two things I know how to do. One is to dream, two is loving you.
נתן על האונייה. הוא מפליג מפליג את דוחך שלך, יא חביבי איבי, הולך בראות ואומר, אני מה-10, אני מה-15, מתברר לך שכולם היו ב-10 המשפחות הראשונות. זה מזכיר את הסיפור של אלטלנה, כמה מאות בודדות היו על הספינה, ושהליכוד עלה לשלטון, היו מעל 50 אלף, היו על הסיפון באותו יום. כשאנחנו היום מסתכלים על מה שאנחנו רואים, גם פה וגם בראות, זה חלום שהתגשם, זה הרגשה מצוינת. הגבעה הספציפית הזאת ששנה ואנף, מי שקבע אותה עבור ההיסטוריה, זה אריק שרון, ראש ממשלתנו משעבר, שהגיע הנה יחד עם דוקטור פנט, רצינו במקום מסוים, הוא נסע עד הצומת, חזר חזרה, עמד על הגבעה, אמר, כאן זה יהיה. וככה זה נהיה. מכבים ורעות, הוא והיא, זכר ונקבה. הוא ותיק ממנה בחמש שנים, היא עוד בתוך השירות הצבאי. בת 20. רעות מדריכת חיר, ראשי התיבות של חיים יחד רבק. ומכבים, איש מיושב, הגיע מרמת גן יותר מחופתר. היא הייתה בצופים, הוא במכבי צעיר, סיים יסודי במעוז המכבים והיא בבית הספר. רעים. מכבים שותה קפה במרכז רננים והיא מבלה בלב רעות. גבעת הברושים משקיפה על שני בני הזוג. נו, מה יהיה? התחתנו או לא? הם עדיין נורא צעירים, לא? ספקטור אומר, זה היה לא קל, אבל בעזרתם של באמת אנשים טובים. אני חושב שעשינו דבר מאוד יפה. עצם העובדה שתראה כמה אנחנו רוצים להיות עצמאים היום, רק מכבים רעות, זה אומר שהאיחוד הוא הצליח באופן בלתי רגיל. הרב צ'יקוטאי משיב משל עצמו, לכבודכם עמדת לב אבי אליהו הנביא. הניגון של האנשים כאן ביישוב הזה זה ניגון מיוחד של אחווה ורעות. זה חברים שהיו יחד בצבא והתחברו יחד, ויש ביניהם את השלמות הרוחנית שאחד דואג לשני בצורה הטובה ביותר. והרב נוימן תוקע בשופר.
כן, so far, חודש הסליחות תומן בחובו גם תודות. שימשיך להיות כאן שמח וטוב לכולנו. בקפה אנג'ל אומרים, תאמין לי, ראות מכבים זה לחם הארץ. ובקפה מלכה מדווחים, קונדיטוריית מלכה פרוסה לפניך. אליאס ומיימון מחליפים דעות בעיראקית. ומוטי בקיוס. אחלה מקום, אני מגיל 13 פה, ומברך את כל התושבים, שנה טובה. תמצא כאן הכל. אנשי חינוך, ספורט, תרבות, הוגי דעות. מכבים ראות זה לא רבע, זה רובע. אנשי מפתח. אני איש המפתח של מכבים ראות. מה לא? והכל בספר אחד. ונמשיך לחלום. חלומות. ראות המכבים תחת קורת גג אחת. היום עוד יש ביניהם ויכוחים. התלבטויות. האיחוד עם בצירה שיקרה במהרה. ככה זה בחיזור. לפעמים היד המלטפת היא גם היד הסותרת. אבל כנראה שהם עוד לא יכולים האחד בלי השנייה. כך אז, כך מאז, וכך כשעוד שנה עובר. שתהיה שנה מאושרת, שנת שלום, ותחזרו הביתה בשלום בכל מקום שאתם נמצאים. ועוד הרבה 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 שנים טובות, עם ירוק, עם ציפורים, עם שקט. מזל טוב לראות מכבים, 20 ו-25 שנה, וואו! נסללת ביער סבור בין קירות חורשים ובתוך האדמה המפותלת רגליי ננעצו עיכול שורשים לפרוח איתם, לפרוח איתם.
או שוב לילדים, מגיע להם. שוב לקחו את המנחה הכי זול. טוב. הערב הזה פני הדור כפני האור. תודה ללהקת קלי קולות בניהולה של אניה דננברג, שפתחו את הערב. ותודה למקהלת ילדי בית הספר עמית, בניצוח החינני של מרינה בביצ'ב. אנחנו אור לעצמנו ואור לעמנו. אני מרגיש כמו באום עכשיו. וכשאנחנו בחודש הסליחות, ממי נבקש סליחה ולמי נאמר תודה? 20 לשם, 25 לשם. מה זה משנה? כולנו הערב הזה מכאן, יחד. בלי מחאה חברתית, אלא עם מחמאה חברתית. הרבה מים זרמו בפארק המים מאז שהגיעו המשפחות הראשונות. מי האמין אז שבמקום, במקום שכזה, יצמחו כאלה יישובים הנושאים את רוח המכבים ורוח הרעות. בבוץ, בשלג, בשמש, בביצות. זה מהמופע של נעלה, סליחה. אבל גם אז הנפש החלוצית שלטה בכל אדם. הנה יושב עמנו ישראל פלד, ראש העיר רמת גן לשעבר, ממייסדי מכבים. נמצא איתנו עוד ראש עיר לשעבר, שהוא גם ראש העיר הראשון של העיר המאוחדת, משה ספקטור. האיש שהגיע מדן והפך את המקום לאוהדן. גם הבא בתור מכבד אותנו בנוכחותו, חיים ביבס, שהכניס תכנים ומעשים לרובע. הסנהדרין הגדולה והסנהדרין הקטנה מתכנסים יחד, חברי מועצת העיר וחברי מועצת הרובע, מתכנסים יחד הלכה ומעשה. תשאלו את הרב צ'יקוטאי, הרב של מכבים רעות, שלא רב עם אף אחד, הוא כאן, חבר'ה, מחיאות כפיים. עמותת נאות רעות בהובלתו של שמעון שריד ועמותת מכבים בהובלתו של יגאל קרמי, גם הן כאן והם תרמו לכל מה שנחגג הערב. וחנן ברנשטיין, האיש שהיה במעץ, ראשי התיבות של מה עושים צריך, מחזיק תיק מכבים רעות בעירייה, תאמינו לו, תיק תיק. בספטמבר הנוכחי, כך החליטו, ויהי מה, כי הרי מה עושים צריך להפוך את החודש הזה לראש חודש כולו. ראש לאומנות, ראש לספורט, ראש לבישול וראש ליצירה. בקיצור, החבר'ה כאן תפסו ראש, ולתוצאות התחרויות ולפרסים נגיע בהמשך. אז בואו נשכח לרגע מההצבעה שלא הייתה במועצת הביטחון וניתן ביטחון למועצה שלנו. בואו נשאיר את גמר המאסטר שף בטלוויזיה בלבד, כי היום יש לנו מאסטרים משל עצמנו. אני מזמין לבמה אדם המעיד על עצמו כרועה צאן בפוטנציה, לעתים חומד לצאן ורוב הזמן אדם רציני, הוא הוביל מהכוח אל הפועל את מודל ועד הרובע. צירף את הפעילים בוועד, איחד כוחות פוזיטיביים בצניעות ופשטות של פלח פשוט. אורי מנשו, יושב ראש ועד הרובע, בבקשה. חבר'ה, הוא מתרגש, תעזרו לי. טוב לכולם, כבוד ראש העיר, מר חיים ביבס, כבוד הרב, צ'יקוטאי, רגע, חברי המועצה, חברי ועד הרובע, מכובדים, אורחים, תושבי הרובע, קהל נכבד. רגע לפני סיום החגיגות לציון 20 לרעות ו-25 למכבים, ולפני השנה החדשה, כאן על הדשא, בפארק המים שלנו ברעות, המארח את המופע, זה זמן מתאים לכמה מילים. אירועי הרובע שחגגנו, תחרות הבישול בשוק האוכל, אירועי הספורט, משחקי כדור, ניווט ורכיבה על אופניים, שבוע עמוס בתרבות, תערוכה, יריד, הצגת יחיד, ערב מוזיקה, אומנות ויצירה, בעצם הבליטו את הרצון שלנו לפעילות קהילתית יוצרת ומשפיעה, והראו כאן את המיוחדות ואת העוצמות של הקהילה שלנו כאן במכבים רעות. אני מתכוון לפעול למיסוד חלק מהאירועים האלה, בדגש על חיי קהילה ותרבות, כדרך של שגרה וכחלק מהווי הקהילתי ברובע, לרווחת התושבים היוצרים ברובע ובעיר. ועד הרובע בראשותי פעל ללא לאות לקידום הצרכים המיוחדים שלנו,
קידמנו ומסעדנו נושאים מגוונים, וזאת בשיתוף פעולה מלא והדוק, באמת אבל, עם המנגנון האירוני. אנחנו נמשיך להיות קשובים לצרכי הקהילה, ונמשיך לפעול לרווחת כולנו. אבל אנחנו יודעים שבכדי לעשות את זה טוב יותר, אנחנו חייבים לאחד את כלל הכוחות הפועלים ברוב המכבים רעות, ואנחנו נפעל להשיג את היעד הזה. ואז בשיתוף קהילה תומכת, הקהילה שלנו, נמשיך להיות מה שאנחנו. רק נמשיך להיות מעורבים יותר, משפיעים יותר וטובים יותר. ומצד שני נעשה את זה באמת בדרך שאני מאמין בה, בפשטות, בצניעות ובדרך ארץ. ובלי תודות אי אפשר להמשיך את הערב הזה. ואני רוצה להודות לראש העיר, חברי המועצה, למנגנון העירוני, ולכל עובדי העירייה באמת, עד אחרון הפועלים, על הסיוע האמיתי להצלחת האירועים האלה. אני רוצה להודות לאלון, שפה מסתתר מאחורי הקלעים, הוא תותח גדול, הוא תותח אמיתי. מנהל תחום התרבות, כן, זה באמת מגיע לו. על הארגון של כל האירועים האלה. לחנן דנצינגר, איש הספורט שלנו, שהוביל את אירועי הספורט, שהוא בצורה מוצלחת. לחברי ועד הרובה, לגברת חנה טייכר, שניהלה את האירועים מבחינתנו, על שהשקיעו זמן ומרץ להצלחת האירועים. לעמותת המכבים ולנאות רעות שליוו ותפרו את האירועים האלה מההתחלה ועד הסוף, ומגיע להם המון קרדיט והמון תודה. לתורמים מהקהילה ומבחוץ, כל מי שתרם, כל אחד מזמנו, ממרצו, דין פרוטה כדין מאה, שתמכו וליוו אותנו, מגיע להם גם המון תודה. לוועד המנהל של פארק המים ולמנכ״ל על האירוח, תודה רבה לכם. לשי אסל, מאסטר שף, על ארגון תחרות הבישול והירין. לריקי מנור וטל גלזר, שלקחו איזה רעיון והפכו אותו למציאות תרבותית מכובדת בכל קנה מידה, ואני לא השתרבות, אתם יודעים את זה. הוא אמר בדיוק מה אני, זה היה מדהים, שבוע, עמוס ופשוט יפה תואר. לניצה דביר על המופע שעשתה, לדוקטור רחלי אברהם איתן, על ערב המוזיקה, הספרות והאומנות, האולם היה מלא, ויש פה מלא משוררים וסופרים. לעודד בן שלמה מנהל הרובה, על שעשה ימים כלילות להצלחת האירועים האלה, וכל זה בסיוע של יפה, המזכירה שלנו, מזכירת הרובה. אני חייב פה משהו אישי לחנן ברנשטיין, חבר לדרך, מחזיק תיק מכבים רעות, ועד לא מזמן היה סגן ראש העיר. הוא פועל ללא לאות לקידום נושא הרובה, הוא הכוח המניע שלנו מול הגורמים העירוניים ומול גורמי העירייה בפרט בסיפור של האירועים האלה. והאירועים האלה וההצלחה שלהם, לחנן יש המון הישגים. ולפני השנה החדשה, רגע, עידן חביב, עוד לא בירכתי אותו. עידן חביב מופיע כאן בהתנדבות, הוא בן המושב, היישוב. באמת ממלח הארץ, עושה את זה בלב שלם ובאמונה, לדעתי, מגיע לו כבוד וכפיים, ושיהיה לו רק בהצלחה מעכשיו, ומקווה שנפגוש אותו פעם בקיסריה. ולקראת השנה החדשה הבאה עלינו לטובה, שנת תשע"ב. אני מאחל לכולנו שנה טובה, שנה של בריאות, שנה של הצלחה, שנה של בשורות טובות, ושל ילדים, ושל נכדים, ושל נינים בעזרת השם. ומי ייתן, להמשיך להתקיים בנו הפסוק, מה טובו אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל, זאת מכבים רעות שלנו. ואני מתכבד להזמין את כבוד הרב שיקותיי, רב מכבים רעות, לשאת ברכה לשנה החדשה ולתקוע בשופר. תודה רבה לכם, ערב טוב ותהנו. שבוע טוב ומבורך, יהיה השבוע הבא לטובה, לששון ולשמחה. כבוד מכובדי ראש העיר מר חיים ביבס, כבוד מכובדי משה ספקטור, ראש העיר המאוחדת הראשונה, דוקטור ישראל פלד, מייסד מכבים, העמותות שיסדו, חברי מועצה שנמצאים כאן, חברים וידידים, שבוע טוב ומבורך. פרשת השבוע, פרשת ניצבים, כולל בתוכה מספר תוכחות למיניהם. ועל זה אמרו חכמים, תכלה שנה וכלילותיה, תחל שנה וברכותיה. אבל אם הפרשה הזו מציין משה רבנו את הערבות הכוללת של כלל ישראל, הערבות הזאת יסדה את הביטוי כל ישראל ערבים זה לזה. הערבות הזו מצויה בתוכנו במכבים רעות, ואנו רואים את הכוח המחבר של כולם
שיוצר רעות מלאה בין איש לרעהו כאן, אהבה ואחווה, שלום ורעות שקיימים ברובע היהודי הקיים פה, שעושה את מלאכתו אצל כולם באהבה, בששון ובשמחה. מוריי ורבותיי, לאחל לכל הציבור שהשנה הבאה לטובה תשע"ב, תהיה שנת עוד ברכה, תהיה שנת בשורות טובות, לאחל לכולנו בריאות איתנה, נאורה מעלייה, בששון ושמחה בכל בית, וימלא הקדוש ברוך הוא משאלות ליבנו לטובה ולברכה. אני כאן רוצה גם לברך את הנושאים בנטל המלאכה, את חנן היקר, את אורי ועודד, וכל המסייעים למיניהם שעושים למען האיחוד, ומשאירים את האיחוד בצורה הטובה ביותר, לגרום לאיחוד של עם ישראל. כי כוחנו כאן על אחדותנו. ברגע שמאוחדים, הכל יכול לפרוח ולעלות בצורה הטובה ביותר. אברך בברכת של שבוע טוב, יבורך הבית הזה מפי נביא וגם חוזה, כי כן יצווה אלוהינו זה לשומרו יומם ולילה. שבוע טוב, שנה טובה ומבורכת, אמן כן יהי רצון. שיקותיי, שתהיה שנה באמת מוצלחת. אז מה היה לנו? היה לנו כאן ספטמבר הגדול. השף שי עשהאל עשה לנו תיאבון. כן, אפשר למחוא כפיים. עשינו ספורט, ליבטנו, דיבשנו, התארחנו בתערוכת תמונות של יוצרי הרובע, שנגנתה בידיהן הנאמנות של ריקי מנור וטל גלפר. ניצה גביר הגישה מופע יחיד, חווינו ביריד יוצרים וגם בערב משוררים וסופרים בניהולה של הגברת דוקטור רחלי אברהם. הכל מקומי, הכל עולמי. נתחיל בתחרות הבישול. אני מזמין את מחזיק תיק מכבים רעות בעירייה, חנן ברנשטיין, אורי מנשו וחנה טייפל, ואיתם את השף, אני מבקש שהם יעלו כבר, את השף שי עשהאל. כמו כן יעלו ויבואו אלי מזרחי ממסעדת מסיק, השף הגבוה חגי שתרמו לאירוע, וכן את גידי ברשצקי מחברת טורבוג'ט שתרם את כרטיס הטיסה לזוכה או הזוכה המאושר או המאושרת. אורי, שף תוכל. אגב, בתחרות הבישול יש לנו במקום השלישי שני זוכים. אני מתכבדת להזמין את יהלי זהבי, נציגת הדור הצעיר, שהכינה לתחרות רייפל תנקל תינמון. במקום השלישי הנוסף, אני מתכבדת להזמין את תמר קל, שהכינה סביצ'ה סולומון על מצה קרפצ'ו מנגו. במקום השני אני מתכבדת להזמין את שמולי וגלעד לשסקו שהכינו עוף מושחר על מצה אורז בקרם קוקוס ומנגו. למקום הראשון אני מתכבדת להזמין את בועז ברקת שהכין לתחרות גבילת ירק ישראלי. תודה לזוכים, סליחה מאלה שלא. תודה, כן. חודש הסליחות כבר אמרנו. אני יודע שהבטן כבר מקרקרת, ולכן אנחנו עוברים ישירות מהשולחן אל המגרש.
הצוות נשאר ואני מזמין לבמה את חנן דנציגר, מנהל מחלקת התרבות בעיר, ואת הגברת מירי גוזלי, אלמנתו של גברי גוזלי, שרוחו חיה, קיימת ונושמת בספורט המקומי. אני מעביר את השידור לשדר את הספורט על הקווים, חנה טייכר. ניווט, עדי גוטמן, מקום ראשון נערות. יובל אהרוני, מקום ראשון כללי. ליסה מישלי, משלי, מקום ראשון בוגרות. נועה אבודי, מקום ראשון בנות עד גיל 14. אנחנו רוצים להתדרז כי בעשר יורד גיל השם. הפרסים תמו וכעת בואו נתחבק. כן, מין מדיטציה שכזאת בעזרת חבורת הזמר תו התפר בניהולה של יעל גרמן מחיאות כפיים. Love.
לפני 25 שנה הכל נראה אחרת. הביצות, הקדחת, שבטים נודדים, חומה ומגדל, מגדל בלי חומה. גדר ושומר, בודקה בלי שומר, אפילו השפה הייתה שונה. נזכרים באחווה של אז. באנו לכאן שירים ורעננים, עכשיו אנחנו כבר קצת יותר בוגרים. הילדות, הנערות, הבגרות, 5 יחידות, 6 יחידות, יחידה סודית, יחידת סגולה, הכל. הכל בין ירושלים לתל אביב. גבעות הטרשים עלו באנשים. אני הגעתי לכאן לפני 25 או 6 שנים. חלומות של פעם, מציאות של היום ופנטזיות לעתיד. אנשי המשיך והחנות הזאת תתמלא בילדים. אורי צמח נזכר בשבט. היישוב היה רק בחיתוליו וזה היה מקור לגאווה עבור היישוב. ושמחתי להיות שם. אני מאחל לצופים שימשיכו להיות סניף מוביל בהנהגה שלהם. אני אישית יש סנטימנטים לשבט אופק, כי הבת שלי הגדולה הייתה רשגדית, בוגרת, וברבות השנים הפכתי להיות יושב ראש הסניף של מכבי צעיר, באהבה גדולה. כן, שבט אחים גם יחד. יהיה נכון. הרפואה הזו הייתה אלטרנטיבית. אני כבר 20 שנה ברעות, אז אני מכיר מהתחלה. והגאווה אולטימטיבית. אנחנו יכולים להיות גאים במה שיצרנו כאן. אני חושב שמכבים רעות והעיר מודיעין, זה אחד המקומות היותר טובים בארץ. זה לא סתם שם של מקום, זה דרך חיים. שנים עברו והנה, הגענו עד הלום. חבודיי ועוד הרב תקותיי, ראש העיר המאוחדת הראשון מר משה ספקטור ורעייתו, מנכ"ל משרד הביטחון, נעלו במיל אודי שמי, ראשיו שלנו כמובן, חברי מועצת סגניי כמובן מויש ואילן שנמצאים יחד איתנו, מחזיק תיק תרבות נוער וספורט מוטי גרונר, חברי מועצת העיר ממכבים רעות, ידידי וחברי שלמה פסי, מחזיק תיק מכבים רעות, חנן ברנשטיין היקר, מחזיק תיק הביטחון, יצחק יחל, חברי ועד הרובע, יושב ראש ועד הרובע, אורי היקר, כמובן תושבות, תושבים, מכובדי, אני שמח וגאה לעמוד כאן יחד איתכם בחגיגות ה-25 וה-20 שנה, 25 שנה למכבים ו-20 שנה לרעות. הכל החל לפני 25 שנה את דוקטור פלד שהיה איתנו עוד מזמן, שזו גם ההזדמנות לאחל לו הרבה מזל טוב, הוא חוגג בעוד יומיים או שלושה יום הולדת 90 ומגיע לו הרבה הרבה מזל טוב לעוד הרבה שנים של בריאות ואריכות ימים. אז זה החל לפני 25 שנה בהקמתו של היישוב מכבים, יישוב המבוסס רובו ככולו על יוצאי מכבי וחברים נוספים שהקימו את ההתיישבות הראשונה מאז בעצם הסתלקותו של היישוב היהודי מהאזור הזה לפני הרבה מאוד זמן. ולפני 20 שנה הקמתו של היישוב רעות, יישוב המבוסס רובו ככולו על אנשי צבא, יישוב שהסב ומסב לנו כבוד רב עם הרבה מאוד אנשים בעלי תפקידים כאלה ואחרים, רמטכ"לים, אלופים, תתי אלופים וגדונרים, טייסים, הרבה מאוד טייסים, תומכי לחימה ואנשי פיקוד עורף שלא ספק מהווים חלק מרכזי בשדרה הפיקודית של צבא הגנה לישראל ומדינת ישראל. וכמובן ב-14 בדצמבר 1993 שניח ראש הממשלה המנוח יצחק רבין את אבן הפינה להקמתו של העיר מודיעין לצד שני היישובים המצליחים והמשגשגים, לצד היישובים מכבים רעות. באוגוסט 96 נכנס התושב הראשון, ובאוגוסט 2003 החליטה מדינת ישראל על איחוד היישובים מודיעין ומכבים רעות, איחוד היישובים מכבים רעות עם העיר מודיעין. קדנציה קודמת
לא היה קל, אבל יחד עם זאת, אני חושב שגם משה היה האיש הנכון בזמן הנכון להוביל את האיחוד, והיינו עסוקים בעיקר בלטפל באיחוד ובדברים מסביב, והקדנציה הזאת אנחנו עסוקים בעיקר על מנת לבסס ולייצר את מה שאמרנו בתחילתה של הקדנציה, לייצר את ההמשכיות של הקהילתיות המדהימה של שני היישובים המדהימים האלה לצד העיר הגדולה, העיר מודיעין, וביחד העיר מודיעין מכבים רעות. יש לא מעט אנשים שהיו רוצים לראות רק העיר מודיעין, אז אני אומר לכם רבותיי, כל אימת שאני ראש עיר ואני מאמין שזה גם יהיה ככה, גם אחריי, העיר תישאר תמיד, ואני גאה על כך, מודיעין מכבים רעות לדורות. אז כמו כל דבר ייחודי ביישוב מכבים רעות, אז גם חגיגות ה-25 וה-20 שנה. אז אני התחלתי אותם בחגיגות ה-20 שנה לבית הכנסת האשכנזי ברעות, שהוא בית הכנסת הראשון, הסמל היהודי דתי הראשון, שקם כאן אחרי הסתלקותו של היישוב, ולאחר מכן כמובן מכבים רעות עם כל מה שנלווה לזה. וכמובן רבותיי, ש... היינו כאן, היינו עדים לחלוקת הפרסים למאסטר שף, ואמרתי בשבוע שעבר, אמרתי שזה המקום היחיד, מכבים רעות, שלפני שבועיים הייתה תחרות, ורק עכשיו יודעים מי הזוכה ומה הפרס, אחרי ספירת קולות הימאים והדיפלומטים וכולם, אבל זה הייחודיות של מכבים רעות. והיינו שבוע שעבר בפתיחת התערוכה, תערוכת האומנים, במרכז הקהילתי של הרובע, המרכז המחודש, שהוא מרכז הרובע, מקום יפה ומדהים שייצר את הפעילות של מכבים רעות לעוד הרבה הרבה שנים. וכמובן היום אנחנו נמצאים במקום שמסמל יותר מכל את היישוב רעות, בפארק המים ברעות, יחד עם כל האנשים היקרים חוגגים את ה-25 שנה למכבים, 20 שנה לרעות. נצל את ההזדמנות לשנה טובה, בריאות, שיהיה לנו שגשוג והצלחה, שנת שלום וביטחון, שיהיה לנו עוד הרבה הרבה עשורים ביחד. חג שמח ושנה טובה לכולם. תודה לך אדוני כבוד ראש העיר. תשע"ב, אם כבר שכחנו, זה גם ראשי התיבות של תגידו שאין על ביבס. עבדתי על זה שעות. וכעת הוא משלכם, הוא משלנו, הוא שורד, הוא עידן והוא חביב. עידן חביב, בבקשה. שמח שהזמינו אותי לבוא לנגן ככה איזה שני שירים. כן. תהנו. מי עולה ראשונה, זו אהבה ראשונה, עד מתי שתורך פה שוכבת לידך, תנסה להירגע מכמוני כך איתך, אותו חלום, משפט מוכר, לא עוזב אותי במנוחה, אני כאן איתך, תמיד מחכה. שדה קוצים, שדה קוטנה, אני שוב אני רק אני, עומדת יחפה על אדמה חמה ומוכנה. מי עולה בטוחה, זו אהבה ישנה, עד מתי נשארת עובד? איך האור שבי קבע ועוד שומרת אשלך, מי כמוני כך איתך,
אותו חלום משפט מוכר לא עוזב אותי במנוחה מכאן איתך תמיד מחכה שדה קוצים או שדה קוטנה אני שוב אני רק אני עומדת יחפה על אדמה חמה ומוכנה מי עולה ראשונה זו אהבה ישנה עד מתי שתורך אני זוכר שכשהגענו לרעות בהתחלה ככה, היה שלב א' מה שנקרא וזה, אז מכבים לא כל כך מבסוטים. בואו נעשה את זה על השולחן, אה? מכבים לא כל כך מבסוטים, רעות, מה קורה פה? זה רציני, זה יחסום לנו את כל הצד ה... לא נוכל יותר לטייל בה. על התקווה, בסוף. אבל זה לא עזר, ורעות, הרעותניקים הגיעו. וכשהרעותניקים שמעו שמכבים אומרים שזה, מה? מפריע להם שנהיה פה, למה מפריע להם שנהיה פה? מה הבעיה? מה אין מספיק מקום לכולם? למה הם ככה? לא יפה. אנחנו לא כאלה. ואז שאמרו שרוצים להקים פה עיר שקוראים למודיעין, יקראו למודיעין, עיר העתיד. אז הרעותניקים אמרו, למה? מה זה עיר? יחסום לנו את כל ה... לא נוכל לתת לטייל בה. אז כולם פה. כל מיני פרופורציות, ובסופו של דבר אני חושב שכשהרעות הגיע זה עשה טוב למכבים, וכשמודיעין כאן זה בטוח עשה טוב לשני היישובים. זהו, לא? וכשהלילה תם והשמש מאירה את תדעי אימא, מה לעינינו נראה עצים סביב, לא מצמרת, החרוכי גזע בתים גדולים סביב, אך מרוסים הם דרוי הצבע מעליך על הרוסות אני אימא ותאמיני לי אין כאן שום אגס ואין כאן פרח לא גיבורים אנחנו כי מלאכתנו שחורה תשקע השמש תבוא על התא ואז ננו מבגדנו במיטה כן אם זה חשוב זה קשה וזה נורא לא גיבורים אנחנו כי מלאכתנו שחורה תשקע השמש תבוא על התא ואז ננו מבגדנו במיטה כן אם זה חשוב זה קשה וזה נורא בחיי שזה קשה אך אני נשאר אפורה האדמה ושחור האופק וכל שמיים כאילו משתאר והוא ממתין ולא נוגע הוא לא נוגע באופק השחור ביניהם חלל שום קשר לכל השאר וזה קשה מאוד אך אני נשאר יש כאן גדר תיל ואחרי החרב שלופה עם האבא וכל השאר לא גיבורים אנחנו כי מלאכתנו שחורה תשקע השמש תבוא על התא ואז ננו מבגדנו במיטה כן אם זה חשוב זה קשה וזה נורא לא גיבורים אנחנו כי מלאכתנו שחורה תשקע השמש תבוא על התא
וכשהלילה תם והשמש מאירה את תדעי אמא מה לעינינו נראה ברגע זה שירותי ההצלה מסתיימים. באמצע השחייה, פתאום מודיעים שסוגרים, ועוד איך שאני שוחה גב להרפיה. דרך אגב, מה קורה? שום מסיבה. מה הפעם? מה אני אגיד לכם? אני חלוק על זה. בהתחלה כל אחד היה לעצמו. שוחה, מגיע לקיר, מסתובב. היה נהדר. אף אחד לא הפריע לשני. אפילו אם שחית נגד הזרם. אחרי שהתאחדנו על אותו המסלול, קצת הפריע, כי לפעמים התנגשנו. אתם יודעים, הוא שוחה חזה, אני חתירה. הוא צולל, אני משפריץ, אבל הסתדרנו. עכשיו, כשהכניסו שלישי למסלול, באמת חייבים מציל. מה קורה? אין עוד מסלולים? כשיש שניים, אתה עוד יכול לתמרן. אחד הלוך, אחד חזור. אבל שלושה, שלושה זה צפוף, ועוד תחת כובע אחד. תגידו, זה לא נראה מגוחך? היישובים מכבים ורעות הם שני יישובים איכותיים. עושה תקווה טובה למקום. האוכלוסייה מדהימה, נהדרת. וואה. קנה לילדים כמובן. תראו איזה תפקידים הם מלאים היום, אם זה בצהל, איך הם מתקדמים בשוק הפרטי, כמה מהם הפכו להיות רופאים, כמה מהם מדענים. רואים כאן את כל המגוון של ארץ ישראל. אך, מכבים, מכבים, אני זוכר את ימי ההתחלה, בוץ וסלעים. כמו אצלנו ברעות. מתיישבים חלוצים. כמו אצלנו ברעות. אנשים מיושבים בדעתם, מחליטים יום אחד... בזיל הזול, אבל יקר לליבנו. בגשם. בשרב. עם הנחשים. והקרבים. ממש הישרדות. לזה אנחנו רגילים מהצבא. היינו אזרחים. קצינים. בעלי חליפות. מדים. נחשים! זה כבר אמרת. התכוונתי אלייך. אליי? הרי אתכם רצו לאחד בהתחלה עם בצירה. חוצפנית? אתם אנשי קבע שקיבלתם מקום על מגש. תוך כדי שירות צבאי. ילדונת, בלעדינו לא היה לכם סיכוי. סיכוי? אתה יודע מה? בוא נראה למישהו יותר גדול. בבקשה. בתי ספר? אחד. ארבעה. ניצחתי. הלאה. בנק? אין לי. ניצחתי. הלאה. ביטוח? 45. טוב, אצלכם יותר מסוכן. בתי כנסת? שניים. חמישה. אשכנזי, ספרדי, תימני, פרסי וחב"ד. ממתי יש לכם כל כך הרבה? אתה רואה, אצלנו האמונה מתחלקת בין כולם. או מכבים! או רעות! את שלי, ביחד ולחוד!
מצב הדופק של היישוב מצוין. קצת רחוקים מהעיר, אבל בנפש אנחנו קרובים. יישובים ישראליים חיים, תוססים, פטריוטים, מה עוד אפשר לאחל? כשהמערכת הזאת רק תצמח ותמשיך לייצר את האנשים שיבנו חברה בריאה עם חוסן משמעותי. ואין לי שום ספק שאני אפגוש בעוד מספר שנים את אותו נוער נפלא בעמדות פוליטיות, עמדות באקדמיה, בצבא. גם אם יש דברים טובים רעים, תמיד אנחנו נרצה לחזור ונתגעגע לפה. סליחה. שמשיכו הלאה. מלא חבר'ה צעירים שאכלו פה שניצלים בכיתה א'-ב', היום יושבים פה ושותים בירות בשעה 1-2 בלילה. המנה העיקרי כבר מוגשת, ביס של 25 שנה, טרי כמו היום. וכך השיחה קולחת, ואהבה לעולם פורחת. נו. מה נו? מה שלך להגיד? בוא נשמע אותך. אתה יותר ותיק. אני נותן כבוד לצעירים. אי אפשר להשוות בכלל בין התנועה שלנו לשלכם. מה את אומרת? הצופים. מכבי צעיר. מכבי זה שם של בירה, ועד מתי תהיו צעירים? לעומת הצופים, שזו תנועה של קהל ובלי ערכים. אצלנו השבט רק מתפתח וגדל. זהו, אתם עוד חיים בשבטים. מתי תתפתחו כבר? הטקסים אצלנו הרבה יותר מכובדים. באמת? אז אצלנו המחנות הרבה יותר מושקעים. מה את אומרת? אז אצלנו השלטים הרבה יותר גדולים. איך אתה יודע? אנחנו תמיד מסירים לכם אותם. למה להתווכח? הצופים, זאת התנועה. בתור חניך במכבי יש לי הזכות לומר תנועות כאלה ביחד טובות שהן לחוד. ורעות מכבים, זה מותק של מקום, אחלה מקום. מכבים ורעות נמצאים במרכז. כך לפחות על פי מוטי מורה להתעמלות. אם מחפשים מקום שיש בו עשייה, זה המקום. נאסבת מירול 25 עם למכבים ו-20 עם לרעות וקדם תהני לכל סוכן הלבלד. אנחנו לא משרד ביטוח, אנחנו משרד של מכבים. מקום מקסים, אנשים נהדרים, אוהב אותם, לקוחות, חברים. אבל גם קופת חולים. פשוט מחובר למקום. גם ברננים יש קופת חולים. מה שמוכיח שאנחנו חולים על המקום הזה. בתי קפה שוקקים, הספרים מספרים, אבל לא רק הם. אז כל הימים, כל הימים, חולמת אני על כובע קסמים. הלך לחבר הזה שאת... מישהו שם לחבר הזה שאת...
יש כאן הכל, בשר, חלב ובגדים. אם תשאל את אריאלה, היא תגיד ש... שכל היופי הזה מגיע אלינו לתושבי מכבים רעות. אבי יאמר... שנת צמיחה. כן, זהו, השקט שאחרי הסערה. הבנק מוסיף עוד עמלה, הקפה אולי הפוך, אבל החיים בבוץ. ממש כמו אז, כשרק התחיל הכל. הדואר מתאים לנו בול, ממש כמו מגה. והמרכז המסחרי נותן את הלב המרנין למכבים ורעות. אבל איפה איליה? ראשי מכבים רעות לדורותיהם, מה שנקרא. כאן זה יהיה. הם ראו בתיכון מכבים רעות כמרכז עניינים, כי באמת המוקד שמושך לעצמו את כל הטובים ואת כל החשובים. זה לחם הארץ. כל מכבים ריהוט זה דבר מאוד יפה. הוא פשוט עזר לי להפוך את עצמי מעולה חדש מרוסיה לצבר של ממש. אני עכשיו יכול להגיד למה מה, מי מת וכל מיני דברים מהסוג הזה. מתרגשת כל פעם מחדש ללוות מדי שנה בסיום מחזורים שונים שעדיין שלי כאן את סיום לימודיהם בתיכון מכבים רעות ולעקוב אחריהם אחרי הישגים. בית ספר רעים ייסדנו לפני 20 שנה. הגענו ליישוב שהיה די בתחילתו. בנינו את בית הספר מהיסוד, ארגנו צוות, התגבשנו, גיבשנו את הילדים, הפכנו אותו לבית ספר קהילתי, בית ספר שהיה גאווה ליישוב. התלמידים היו מקסימים, לימדנו, עבדנו, הגענו להישגים טובים, והוא היה המוקד של השכונה. אני שמחה מאוד וגאה בתלמידים שלנו, שהיום ממרומי גילי אני רואה אותם אחרי 20 שנה, הרבה טייסים, אנשי צבא, אקדמאים, פשוט אוכלוסייה נפלאה, ואני גאה בהם. אוהבת את המקום הזה, אני אוהבת, אני קשורה למקום הזה, הייתי כאן 20 שנה, זה חלק נדבך מאוד משמעותי בחיים שלי. וההתרגשות העצומה שלי זה לפגוש אותם כשהם כבר הופכים להורים, ומטיילים עם הילדים שלהם. מבחינתי זה הנכדים של מעוז המכבים. יש כאן נוער מדהים, נפלא, ערכי, משמעותי. אני מאחל להם המשך עשייה ספורטיבית, מהנה ורק טוב. אם אומרים באיזשהו חור, לא משנה באיזה מדינה אפילו, תיכון מכבים רעות ממדינת ישראל, כולם יודעים מה זה.
די חששתי בהתחלה, כי כשהגעתי זה היה בתחילת אוגוסט, הגנים עדיין לא היו מוכנים. כביש 443 היה מזעזע. זה היה כביש צר, מלא מאמורות, לא מואר, מפחיד. והיינו ממש גננות צמודות אחת ליד השנייה, גידלנו פה את מיטב הנוער, באמת, היו לנו ממש. ילדים נפלאים. ממש. נהננו מכל רגע. איזה יופי, היה כאן בהתחלה, לא היו עצים, לא היו פרחים, לא היו מדרכות, היו שיטפונות, אבל היו ילדים מתוקים. זה שרואים אותם היום ושומעים עליהם היום, רק דברים טובים. אז שיהיה עוד הרבה הרבה שנים טובות, מאושרות, כיפיות ועם מלא ילדים. למה מה? מת בכל מיני דברים מהסוג הזה. תגיד, יש בך ויכוח? על מה? על זה שאני יותר מפותח ממך? מה אתה אומר? תראי, אצלי החינוך הוא דרך ארץ. זהו, אתם עוד בדרך. אצלי החינוך הוא הארץ. אני התחלתי לפניך. בהתחלה אפילו אתה היית אצלי. ותראי לאן הגעתי, בזכותי. המעוז שלי הוא מעוז עם העוף. הסיסמאות לא יעזרו. אצלנו בעמית כל ילד דוקטור. אצלנו במעוז המכבים כל נער פרופסור. אצלנו בעמית כל ילדה תגיע רחוק. לאן היא כבר תגיע? לבית ספר מור? אצלנו המרחק יותר גדול. אצלנו יש מקלה. זהו, במקום ללמוד אתם שרים. למה להתווכח? מעוז המכבים. התכוונת עמית, אבל לומר איתך לאות הזדהות. טובים כשהם יחד, אבל נהדרים כשהם לחוד. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום שישי, בצהריים. זהו, מכבים ורעות, הוא והיא, זכר ונקבה. הוא ותיק ממנה בחמש שנים, היא עוד בתוך השירות הצבאי, בת 20. רעות כבר החליפה תפקיד, היום היא במורן, ראשי התיבות של מכבים ורעות ניסיים. לא לבד, הם כבר הפכו לשלישייה. נכון, זה קצת מוזר, ואולי רק באגדות זה קורה, אבל מי אמר שאנחנו לא חיים באגדה? החלומות מפעם הפכו למציאות. משפחות גדלו, הגיעו גם חדשות, זמנים חדשים, כיכרות מתעגלות, צעירים של אז מחליפים קידומות. קונספט ננצח וצריך להמשיך אותו, וצריך להתקדם עם הזמן על כל המשמעות של העניין הזה, ולספק סביבת עבודה וסביבת מגורים נעימה וטובה גם לגיל המתבגר. צריך שלכולם יהיה טוב וכולם יהיו מבסוטים. זאת האמת לאמיתה, ומדבר אחד שיש לו אפשרות לעזוב כאן ובשום פנים ואופן לא רוצה לעזוב את המקום הנפלא הזה. ולהמשיך רק לסגשג, לפתח ולהגיע להישגים שאנחנו התרגלנו אליהם. וזה מספיק כדי לבחור את היישוב על פני כל יישוב אחר, בטח מהיישובים היותר טובים שיש בארץ. שאם בעוד 25 שנה ייראה כמו שזה, עשינו את שלנו. כל כך הרבה זמן מכירים, הנכדים, הילדים, ההורים, כולם יגיעו לחתונה ויצטרפו להילולה. חיבור מיוחד. כי כולם בעצם החתן, וכולנו בעצם הכלה. פנים אל מול פנים, גישה באמצע החיים. הגענו אל עצמנו ממקומות כל כך שונים. הכל נראה אחרת, כאילו לא היינו פה. הלילה כאן נשארת, בוקר שיבוא. אהבנו פעם באמת ובתמיד, אהבנו כמו שילדים יודעים. עליי וגם עליך רואים את השנים. אתה יפה פנים אל מול פנים. פנים אל מול פנים, אולי רק פעם בחיים. הזמן סוגר עלינו
מעגל של שינויים. אז מה עבר עלייך ומה מביא אותך לפה הלילה? את נשארת, חכיתי לבוקר שיבוא. מכבים הייתה משפחה גדולה, ורעות באה בתור מתחילים, ואנחנו אימצנו אותם וחיינו יחד, ייחדו אותנו באופן פורמלי, אז הרגשנו באמת רעות. בהזדמנות זאת נאחל שנה טובה לכל התושבים, והרבה שנים טובות כאן ברעות. מה שהיה פעם, יישוב מזדקן שאין בו ילדים, מתאושש קצת, מתחילים לראות פה ילדים שוב פעם, עושה תקווה טובה למקום. אולי אני קצת מבוגרת בשבילך? מה פתאום מבוגרת? אולי אני קצת קטן. קטן לא, אבל... תראי, יש לנו יותר מהמשותף בשביל לחיות בנפרד. ומה עם המחזר הקטן שיש לנו כבר 15 שנה? חייבים למצוא לו מישהי. לא, בצירה זה עבוד. שלישייה? זה לא נהוג. אפילו אצל הרפורמים, אה? אז אולי נחיה אנחנו יחד, אבל בבית שלו? אתה יודע מה? אתה מסכם בעיניי. גם בעיניי. נמשיך ביחד. יאללה, נמשיך. אבל אל תשכחו, אצלנו מכבים ורעות. זה טוב מאוד יחד, אבל גם לא רע לחוד. חלום קטן שלי, ביום הזה הגשמתי. ביתי ומשפחתי בצל תמר. על ננדה קטנה ישבתי וחלמתי חלום נוסף אשר אינו נגמר. חלום הוא מציאות בטעם הרעות, גם שהחליט לבד בשביל הלכת בנוף הבראשית בין הסלעים הבית ירוק בלב, הקפתי למזכרת, ובין גלב אמשיך בזמן אחר. אולי השם...
חלום קטן שלי במציאות גדול רוחש בחברים ומשפחה בין הפצעים נרקם ומבקרב נפוצו והוא מוביל אותי כהבטחה מהקהל לעמוד לשירת התקווה שתבוצע על ידי יעל מיר. שלום, שובו בשלום, שובו בזהירות, שנה טובה.